ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. הדרשה הזאת תהיה לעילוי נשמת רבקה בת מסעודה. רוח אדוני תניחנה בגן עדן, הם והיא ושאר בנות ישראל שוכבות עמה. בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. המחילה על זה שהקפתי אתכם, היה, פשוט הייתה לי עוד דרשה, ושהדרשה מסתיימת, אף פעם לא נותנים לך ללכת. אומר, עוד, זה דקה, זה חצי דקה. ועד שאתה מגיע, ותמיד השטן יעשה הכל כדי לעכב דברי תורה. בכל אופן, אנחנו, כשמתקבצים לעשות הזכרה לעילוי נשמה, יש נחת רוח גדולה מאוד לנשמה, שאנשים, א', שומעים דברי תורה. אוכל כולם אוהבים, גם בלי הזכרה. אומרים, יש אוכל אז באים. זה לא העיקר כמובן. נכון, שעושים ברכות זה חשוב, אבל העיקר בהזכרה זה שני דברים. א', שישמעו דברי תורה, ובמיוחד אם מעלים את זה אחר כך, ואנשים ישמעו את זה יותר ויותר, וזה יעלה על דיסקים, אז זה ימשיך לעשות לנשמה נחת רוח. והכי הכי חשוב זה שאנשים מהדרשה גם יוציאו מתוך הדרשה דברים שהם עד עכשיו לא עשו ומהיום הם מתחילים כן לעשות. אם אדם משתנה לטובה, במיוחד הצאצאים של הנפטרת, אז עושים לה נחת רוח גדולה מאוד בשמיים. שזאת אומרת, הדבר הזה, אין דבר שמשמח את הקדוש ברוך הוא יותר מזה שהבנים שלו שהיו קצת יותר רחוקים התקרבו עוד יותר אליו. כמובן שאנחנו, יש לנו עוד הרבה עד שנגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בספרים, איך שאנשים פעם חיו, אבל עד לא מזמן היו כאלה אנשים. עד היום יש כמה כאלה בעולם. אבל עד לא מזמן העולם היה ככה, שאנשים לא היה להם כלום חוץ מדבקות בהשם. זה היה מדרגות של עונג לנשמה בלי סוף. כל מהבוקר עד הלילה, מסביב לשעון, אנשים היו דבוקים בשכינה, אנשים כמו החזון איש, כמו חכם בן ציון אבא שאול, או בדורות שלפני החפץ חיים, או הגאון מווילנה. אלה אנשים שרק עניין אותם הדבקות בתורה ובקדוש ברוך הוא. כמובן שהם לא היו עושים שום עבירה, וכמובן שאנחנו, אני אומר, אם נחיה עוד מאות שנים, לא נגיע לדרגות שלהם, אבל איך אומרים? בדור עלוב כמו שלנו, עם מה שקורה היום בעולם, עם כל המדיה וכל התקשורת וכל המסכים, לעשות, להגיע למצב שאדם שומר מצוות ומשתדל לעשות בכל כוחו, לקום לבית כנסת, להתפלל, לשמור שבת, לתת צדקה, ללמוד תורה, להקשיב לדרשות במקום לשטויות במכונית, זה כבר דבר גדול בעיני השם. הקדוש ברוך הוא שופט את האדם לפי הסביבה ולפי הגודל הניסיון. והניסיונות בדור הזה הם כבדים מאוד. קודם כל אנחנו חיים בדור יתום מבחינה שאנחנו במדינה, מדינת ישראל, ארץ הקודש, ובתוך מדינת ישראל השלטון הוא שלטון של כופרים, שלטון ששונאים תורה, שכל מערכת הבחירות האחרונה, אם שמתם לב, כל המפלגות, מלבד הליכוד והדתיים, כולם, כל המפלגות, הם ביקשו מהבוחרים רק דבר אחד. תנו לנו כוח להילחם בדתיים, להילחם בתורה, לעקור את ההלכה, להילחם בישיבות. זה כל הבחירות היה, זה אף פעם לא היה בהיסטוריה כזה דבר. כל בחירות תמיד דיברו על חמאס, על השטחים, כביכול על שלום, על מיסים, מערכת הבריאות. דיברו על כל מיני דברים. בבחירות האלה כולם חשפו את הפרצופים האמיתיים שלהם. אף אחד לא דיבר על כלום. אם זה ליברמן, ואם זה מרץ, ואם זה המערך וכל אלה. רק דבר אחד דיברו. מה? תנו לנו כוח ואנחנו ננקה לכם את הדתיים מהמדינה, ונעשה תחבורה בשבת, ונרמוס את התורה. זה כל מה שדיברו. זה דבר מעניין מאוד. אפילו אנשים שלא היו אנטידת, פתאום נהפכו לאויבי התורה יותר מאמן. מה רואים מכאן? שכבר הקדוש ברוך הוא מראה לנו, אין לנו על מי לסמוך על אף אחד, רק על אבינו שבשמיים. אנחנו לא יכולים לסמוך לא על המשטרה, ולא על הפרקליטות, ולא על בתי המשפט. אפילו בתוך הצבא יש לך אנשי שמאל שמשתפים פעולה עם האויבים. חד וחלק, אתה רואה את הדעות הפוליטיות שלהם ואתה מבין.
אדם כזה, אם הוא יצטרך לבחור ביני לבין המחבל, הוא מעדיף את המחבל עליי. למה? הוא אלרגי לדתיים. חצי מהעם, רבע מהעם הם דתיים. אז הרבה מהאנשים שונאים אותם, נכנס להם שנאה, בגלל כל התשקורת וכל מה שקורה היום. וזו המציאות שאנחנו חיים בה, וראינו היום דוגמה טובה לראש ממשלה ששתו לו את הדם שנים על גבי שנים. אני לא מכיר אותו, לא יודע אם הוא צדיק או לא, אם הוא שומר מצוות, לא שומר, אם הוא ישר. על פניו נראה שהוא חילוני, אבל לא יודע מה הזכויות שלו. הדבר אחד, אני ברור לי, שצריכים כולם להבין את זה אחת לתמיד. כל בן אדם במדינת ישראל שהורשע בכל מעשה עד היום, מקום המדינה ועד היום, כולם בחזקת חפים מפשע. כולם. מי שהורשע ברצח, מי שהורשע בגניבה, מי שהורשע באונס, כל העבירות שעשו. כולם מבחינת התורה הם בחזקת חפים מפשע. עוד לא הוכחה האשמה שלהם. למה? אנחנו, יש לנו תורה. קיבלנו תורה מבורא עולם בהר סיני. אין נושא בתורה שהתורה לא דיברה עליו. אין. איך מתחתנים, איך מביאים ילדים בקדושה, איך מחנכים ילדים, איך עושים ביזנס, איך מילה זה מילה, מה זה נדר, מה זה הבטחה, מה זה לעמוד בזמנים, מידות, אגו, קנאה, נקמה. אין דבר שהתורה לא דיברה עליו. לא השאירה נושא אחד פתוח. והתורה אמרה לנו, יש דרך איך שופטים אדם בבית משפט. א', צריכים שופטים צדיקים, אנשים גדולים בתורה, אנשים מיראת שמיים, אנשים שומרי שבת, שומרי מצוות, לא אחד שמחלל שבת, והשני גנב, והשלישי הומו, והרביעי שמאלני בוגד, זה לא שופטים. אף אחד מהם לא יכול להיות שופט, אין שופט אחד היום במדינה שעל פי התורה הוא כשר, אין כזה דבר. ולא היה מאז קום המדינה ועד היום שופט אחד שעומד בקריטריונים של התורה. לכן כל השופטים פסולים. אז ממילא כל המשפטים כבר נפסלו מראש. זה אחד. דבר שני, כל העדים פסולים. התורה אומרת, עד מחלל שבת, אין מקבלים ממנו עדות. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם גוי בא להעיד, לא מקבלים ממנו את העדות. ולכן כל מי שמחלל שבת, כל העדויות שהוא מסר, אפילו בשבועה, אפילו שהוא שחזר את הפשע, ואפילו שנשבע באמא שלו ובסבתא שלו, כולם פסולים. לכן, אם בא עכשיו עד, פרופסור מהאוניברסיטה, לא יודע מי, שר ביטחון, ראש ממשלה, שופט בבגץ, הוא בא להעיד, כולם פסולים לעדות. לפי התורה, אסור לשמוע אותם. לא לשמוע אותם ולא לקבל, אסור לתת להם לדבר. גם אם יבוא עד אחד שומר שבת, כשר, אין שני עדים, אסור לשמוע את העדות שלו. צריך שני עדים, על פי שני עדים יקום דבר. שניים או שלוש, שניים ומעלה כמובן, אבל חייבים מינימום שני עדים כשרים. אם אתה יודע שיש רק עד אחד, אי אפשר לעשות את המשפט. מצטערים, מה יעזור לנו לשמוע אותך? במילא אי אפשר להרשיע את הבן אדם, זה בגדר לשון הרע. לכן אי אפשר לעשות שום דבר. ועוד דבר, גם אם תגיד גם שעכשיו היה מותר לקבל עדות של מחלל שבת, נגיד שהיה מותר, איזה עדים בכל המשפטים כמעט, זה כמעט כל המשפטים נגמרים בעסקת טיעון. אתם יודעים מה זה עסקת טיעון? אני אסביר לך למי שלא מבין, שתראו איך אנחנו בנינו מדינה 100% של גויים, אין בכלל שום קשר ליהדות. אפילו הבית משפט שלנו זה 100% של גויים. אז דבר כזה לא, מי חלם כזה דבר? עכשיו, למשל, הולכים שלושה לשדוד בנק. שלושה פושעים, שלושה חברים, החליטו לשדוד בנק. שעברו, קתחו, מילאו את הסקים שלהם בכסף, נתפסו. נתפסו. עכשיו צריך עדויות, נכון? בית משפט חילוני רוצה עדויות. יושבים, מושבים שלושה בחדר, מתחילים לענות אותם. להשפיל אותם, ניקח לך הכל, ניקח לך את זה, אשתך תדע לך ככה, מחטטים להם בחיים הפרטיים, מגלים עליהם דברים שהם עשו שלא קשורים לפשע בכלל. סתם איזה משהו שהוא עשה וזה ואני יודע מה. ועכשיו אומרים לו, אנחנו נחשוף עליך את זה, נשחרר לתקשורת ככה, כולם ידעו מי אתה, הילדים שלך יתביישו שאתה אבא שלהם, מתישים אותם נפשית. והם רק מה שמעניין אותם זה איך לצאת מהחדר הזה, למה זה גיהנום עלי אדמות. גיהנום עלי אדמות, מה שקורה שם, 7-8 שעות, מלחיצים את הבן אדם בלי אוכל,
בכוונה להטיש אותו נפשית, עד שהוא יגיד, אוקיי, מה שאתם רוצים אני אגיד, רק תנו לי ללכת, תנו לי לחזור, אני באמצע משהו, אני צריך לחזור לאשתי, לילדים, העיקר לצאת מפה. זה פסול על פי התורה, זה לא, ככה לא מוצאים עדות מאנשים. וחוץ מזה, בסופו של דבר הם אומרים לשלושה, מי שמכם ישבר ראשון יקבל דיל, להלשין על האחרים. ואז אנשים שהם בוגדנים ואין להם הכרת הטוב, אגואיסטים, שזה כמעט כל בני האדם. כמעט כל אדם חושב קודם כל רק על עצמו. אז ממילא הוא עושה חשבון, מה עכשיו יעזור לי להיות נאמן לאחרים ואני שב 10 שנים בבית סוהר. בוא אני אלשין עליהם, למרות שהוא זה שיערה. עכשיו הלכו שלושה רצחו מישהו, 1, 2 ו-3. מספר 1 הוא זה שיערה. עכשיו הם לא יודעים מי ירה. כל אחד אומר זה לא אני, זה לא אני. אין להם עדות. הם לא יכולים להרשיע אותם. הם לא יודעים. אבל הם באים אומרים להם, תדע לך, החברים שלך עכשיו מלשינים עליך בחדר האחר. אז מה זה שירה הרוצח עצמו, הוא מלשין שזה האחרים עשו. וככה מרשיעים אנשים במדינה 70 שנה. יושבים לך אנשים בתוך, הנה אני נפגשתי עם הרב שלמה בן עזרי לפני חודשיים בירושלים. זה היה כמה ימים אחרי שהעד שהעיד נגדו, עד מדינה, התוודע שכל מה שהוא אמר עליו היה שקר. וואו. ובעקבות זה שלחו אותו כמדומני לארבע שנים בצוהר. חף מפשע לחלוטין. העד העיד שהכל, היה להם מטרה להוציא אותו, הוא היה פוליטיקאי ממולח ומבריק. תלמיד חכם, דרשן טוב, מקורבו של הרב אלבז, צדיק יסוד עולם. הם לא רוצים הרי חרדים מצליחים בממשלה. כל אחד ישר מצמידים לו זה וככה וזה. ולא היה לו מה לעשות. אי אפשר, קשה להילחם במערכת שלהם. הם השתלטו על המדינה. הבגץ והשמאל מנהלים את המדינה. זה מאפיה שמאלנית, שונא ישראל, שונא השם, אוהבי ישמעאל. הם אוהבי מצעדי תועבה. כל מה שהשם שונא הם אוהבים. כל מה שהקדוש ברוך הוא אוהב הם שונאים. והם השתלטו לגמרי על המדינה. מאז אותו אהרון ברק, המאפיונר הראשי, הוא השתלט על כל המוסדות של המדינה, ומאז המדינה שבויה בידיים שלהם. גם העיתונות, גם הפרקליטות, הכל. הם תופרים לאנשים, הם מחליטים את מי לסלק, מי לא. יש להם פושעים אחרים שהם עוזבים אותם. לא פותחים נגדם בחקירות. מי שמטרד מבחינה פוליטית, לא עוזבים אותו לשנייה. לא נותנים לו דקה מנוחה עוד פעם, ועוד כתבה, ועוד אחד, ועוד אחד. ככה הם מתישים אותם נפשית, עד שאנשים האלה מתמוטטים, אף על פי שזה פוגע בביטחון המדינה. זה פה, עכשיו צריך לנהל מדינה, קבינט, להחליט, מה לעשות. מאיימים על האנשים ולא נותנים להם לתפקד. זה ככה המדינה מנוהלת. עוד פעם אני חוזר. אני, לדעתי, כל הפוליטיקאים במוקדם ובמאוחר לא יכולים לעמוד בניסיונות. גם אם נכנסו למערכת אנשים ישרים, אם הם יהיו שם כמה שנים, המערכת משחיתה אותם. כמו שלוט, התורה מספרת לנו בפרשה לפני שבוע, לוט היה צדיק עד נקודה מסוימת. ברגע שהוא נפרד מאברהם, הוא הלך לסדום. מה זה סדום? תל אביב. מה זה תל אביב? עיר הבירה של הגייז, כל העולם. מקום של שחיתות, כמעט כולם מחללי שבת. כמעט כולם שם שמאלנים, שונאי השם, מצביעים או לגנץ או ללפיד. או... רואים את הסטטיסטיקות, איפה הם מקבלים. תל אביב וחיפה זה סדום והמורה, בדיוק, של המדינה היום. ושמה... לוט הגיע לשם, ולאט לאט הושחתו המידות שלו, כי כשאתה חי עם כאלה אנשים, אתה נהיה כמותם, לא יעזור כלום. אפילו שמהיסוד שלך אתה אדם טוב, וחינכו אותך נכון, וההורים שלך היו אנשים טובים וצנועים, ולימדו אותך להיות ישר וטוב, הפוליטיקה משחיתה את כולם, הורסת אותך, אי אפשר לשרוד בכזו מערכת. זה כמו הרומאים או הנאצים עם אח שימם שהיו שמים שני יהודים שיריבו מי שיחיה יצא והשני חייב למות. הופכים אותך לחיית טרף. מי יריב על פרוסת לחם? זה או אתה או הוא, אז אתה צריך להרוג את הבן דוד שלך כי אם לא אתה תמות. ככה היום משחיתים את האנשים. ככה המערכת המתונפת הזאת הורסת את כולם. בעיה, לפעמים יש לך אנשים צדיקים שרוצים להיכנס להשפיע, לעשות טוב. חודש, חודשיים שעה, הם כבר מבינים, לא, אי אפשר לשרוד בכזה מקום. לכן המציאות היא כזאת היום, שהם כבר השתלטו לנו על המדינה. ודרך אגב, שתדעו לכם, שכל מה שעכשיו אמרתי לכם, כתוב במפורש בזוהר, אחרי 2000 שנה. באחרית הימים, לפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב.
הערב רב זה המצרים שמשה רבנו הוציא ממצרים על דת עצמו. לא התייעץ עם הקדוש ברוך הוא. הם אמרו, המצרים, תשמעו, השמדתם כבר את מצרים, הכל פה נהרס. אנחנו יכולים להצטרף אליכם? משה, מטוב ליבו, החליט לקחת אותם, גייר אותם על דעת עצמו. לא התייעץ עם השם. אומר הזוהר, כל דור ודור הם יהיו הבוגדים. כל דור ודור, האנשים האלה יבגדו בעם שלהם. עד שיגיע הדור האחרון, לפני ביאת משיח, והם ישלטו לגמרי בארץ. עכשיו, איך שולטים במדינה? איך? א', שולטים בממשלה, כמובן. שולטים בביטחון, באוצר, בתקציבים. ב', היום בימינו יותר חשוב לשלוט בתקשורת מאשר בממשלה. כי מי שמנהל את התקשורת הוא באמת הבעל הבית. מי הם מנהלי העיתונים? ראיתם עכשיו דוגמה עם ביבי. בעל הבית של ידיעות, הבעל הבית השני, הבעל השלישי, בעל הבית של וואלה, הם הסחטנים, הם אלה שהוא בא אומר להם, למה אתם כותבים נגדי כתבות מכפישות? בלי הפסקה. אין דבר אחד טוב לכתוב עליי, כלום, רק רע אני עושה. אתה רוצה שנכתוב עליך טוב? נראה, I see what I can do, נראה מה אני יכול לעשות. אבל אני מצפה ממך בעזרה שתעזור לי פה ופה ופה, ככה זה עובד, סוחטים אותך. אני בעצמי, כמה פעמים העיתונאים שחטו אותי והמציאו עליי סיפורים, קראו לי מכחיש שואה, כל מיני דברים מוזרים, ואין להם בכלל בושה איזה דברים הם כותבים. וגם כשהם כבר רוצים לכתוב משהו טוב, גם טועים בפרטים. נותנים פרטים לא נכונים וזה. אבל אמר לי פעם איזה אחד עיתונאי, תשמע, אתה רוצה שנכתוב עליך דברים טובים? תן לי 6,000 שקל בחודש, ריטיינר, כאילו על החשבון, אין מקום שאני לא מכניס אותך. אני מכניס אותך בתוכנית הבוקר של אברי גלעד, אני מכניס אותך בתוכנית של זה, אני מכניס אותך פה, אני עושה לך כל שבוע בכל עיתון לפחות כתבה, אני מסדר לך רעיון פה, אני מכניס אותך לשם, אני הופך אותך לבן אדם הכי חשוב בארץ תוך כמה חודשים. זה אחד שכותב נגדי. שימו לב על מי מדובר פה. זאת אומרת, הם מנהלים את המדינה, הם סוחטים אותך. תן לנו כסף, נכתוב עליך מה שאתה רוצה. אז אני הייתי פיקח או טיפש, תלוי איך אתה רואה את זה. אמרתי לו, בוא נעשה הפוך. בוא נראה שאתה עושה לי איזה באמת כתבה אחת גדולה יפה, משהו חיובי, ואז נשב לדבר על כספים. אבל הוא לא מטומטם. הוא אומר, ברגע שיכתוב עליי כבר כתבה אחת טובה, הוא כבר לא יוכל לכתוב עליי רע יותר. אני ניסיתי לעשות לו תרגיל, אבל אלה שואלים ערמומיים לא נולדו כמותם. וככה זה עובד, רבותיי. אני אומר לכם, זה ככה עובד. ואז אתה בא, אתה צריך לתת לאנשים מתנות שיפסיקו לרצוח אותך. הבנתם מה קרה פה? זה בעצם מה שמאשימים את הראש ממשלה. נתת להוא, לבעל העיתון, ונתת לבעל בזק, אלה ששולטים בתקשורת. ולמה הוא צריך לעשות את זה? בגלל שהם כולם שמאלנים רמאים שרק כותבים עליו בלי סוף נגטיב. אם היו קצת כותבים פזיטיב, אז העם כבר מבין, יש דברים טובים, אבל רק רע. בעולם לא ראית כתבה טובה. ראית פעם מישהו שיחמיא לו? ודאי שלא, כי הוא שמאלני, כי הוא ימני. איך אמרו לו פעם? בוא תלך יותר שמאלה, נעזוב אותך. אמרו לו את זה, הוא אומר שאמרו לו, אם אתה תתחיל להיות יותר שמאל, נרד ממך. זאת אומרת, אתם רואים מי שולט בנו. שולטים בנו צאצאי הערב רב, כמו שהזוהר אמר. רק מה, אמנם מצד אחד זה מאוד, מאוד מעציב, זה ממש שורף את הלב לפעמים, כשאתה רואה את מה שאתה רואה. המצד שני, אם אתה חילוני, ימני, אתה לא מפסיק לסבול לדקה, כשאתה רואה את השלטון של השמאל ואתה אוכל את הלב. אבל אם אתה אדם חרדי מלומד ויודע תורה, אתה יודע שכל זה, זה רק עד שיגיע היום שבמכה אחת הקדוש ברוך הוא יתפוס את כל הרשעים האלה ויטפל בהם אחד אחד. זה כתוב. דרך אגב, זה כבר בבריאת העולם, אדם הראשון כתב מזמור. מה הוא? מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות להשם, הוא זמר שמחה עליון. מה כתוב שם בהמשך? כתוב שם איש בער, בער עם עין זה מה שנקרא טיפש, כן? איש בער לא ידע, הוא חסיל, חסיל זה אחד עוד יותר טיפש מטיפש, מה שנקרא בימינו סתום, כן? הוא חסיל, לא יבין את זאת, לא יבין את מה? בפרוח רשעים כמו עשב,
שהעולם מתמלא ברשעים, כולם חללי שבת, כמעט כולם גנבים, כולם לשון הרע, מצעדי תועבה, בוגדים, מצביעים בעד ערבים, עושים הפגנות נגד חיילים, כל מקום שאתה הולך, רק רשעים אתה רואה. כל כתבה, כל תוכנית טלוויזיה, כולם שם אחד אחד רשעים מכף רגל ועד ראש. כמעט לא תוציא מהם דבר אחד חיובי מהאנשים האלה. הכל שוחד ורמאות ולשון הרע והוצאת שם רע ופוליטיקה וצביעות וחיוכים מזויפים. הכל! זה האדם הראשון כתב. רק התחיל העולם, עוד היו רק כמה חיות. בפרוח רשעים כמו עשב ויציצו כל פועלי אבן. אלה שהם הכי רשעים צצים מעל כולם. ויציצו כל פועלי אבן. ומה ההמשך? להישמדם עדי עד. למה הם צצים? רגע לפני שאני משמיד אותם לנצח, רגע לפני הם צצים מעל כולם. זה פעם אמר מישהו משל יפה, אם יש לך עכשיו אלפי אנשים עומדים על הרצפה, ואתה רוצה לקרות להם את הראש, להעביר גיליוטינה, ככה רחבה כזאת ארוכה, לקרות לכולם את הראש. קשה. מה אתה עושה? אתה מעלה את כל אלה שאתה רוצה לקרות להם את הראש, מעלה אותם מעל כולם, ואז עובר הסכין מעל הראש של אלה שצריכים לחיות, וקוראת לכל אלה שצצו מעל כולם את הראש. זה משל יפה לבדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שרגע לפני הסוף אני מעלה את כל הרשעים, כל צאצאי ערב רב, כל שונאי התורה, נותן להם את התפקידים, עד שהעם כולו יבין שאין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. הגמרא במסכת סוטה מדברת על הימים שלנו. עכשיו אתם צריכים להבין, לפני 2000 שנה לכתוב מה שאני אומר להגיד לכם, היית צריך להיות בגדר הוזה הזיות. לקחת איזה כדור הזיות, אז רק אז היית יכול לכתוב כאלה דברים. אף אחד לא יכול היה לדמיין שזה בכלל אפשרי כזה דבר. אנחנו מדברים שלפני 60-70 שנה, כל קלה כיבדה את חמותה. אף לא היה כזה דבר שבן ואבא שלו ילכו לעשות עבירות ביחד עם בחורות. מי היה לו בכלל אומץ להביא חברה הביתה? מי היה לו לפני 60 שנה אומץ להיכנס לאבא שלו לבית? אבא, זו חברה שלי, תכיר. לא היה אחד כזה במדינה, אז לא היה כזה דבר. מי היה לו אומץ שהילדים שלו הסתובבו 3-4 בלילה בתל אביב להריח קוקאין וללכת עם כל מיני גויים מסודן לעשות כל מיני דברים שאי אפשר לתאר אותם מול מצלמה? מי היה לו, איפה היו כאלה דברים? זה דברים שאף אחד לא חלם. אם היינו אומרים לסבתות שלנו, אפילו אלה שכבר לא כל כך היו דתיות, או לסבות שלנו, שיום אחד בעוד 50 שנה ככה המדינה תהפוך לסדום, הם היו אומרים, מסכן, אתה השתגעת, תקחו אותו לרופא, הוא משוגע. אף אחד לא היה מאמין כזה דבר. מי היה מאמין שנשים הסתובבו ערומות ברחובות, אמא לילדים, תלך ערומה ברחוב לעיני כולם, שיהיה את כל הבגידות האלה וכל הסרטים המתונפים. אמא לילדים בסרט מול הילדים שלה מול המסך, רואים אותה מה היא עושה עם גבר זר, דברים כאלה, מי חלם? אתה אומר את זה לסבתא שלך ממרוקו, מעיראק, מסוריה. מי היה מאמין כזה דבר? הם אומרים, מה, השתגעתם לגמרי, בעם ישראל כזה דבר? אצל הגויים לא היה כזה דבר. אפילו אצל הגויים, אני יש לי תמונה, שמתי אותה בפייסבוק, חוף הים בסאוט קרוליינה, שנת 1900. לפני 120 שנה. חוף הים בסאוט קרוליינה, כולם גויים שם. הייתם צריכים לראות, כולם שם עם סמלות כמו של קלות, אבל צנועות באמת, הכל סגור. הידיים עד לכל סגור, הצוואר מקדימה מאחורה, כובעים, השיער בתוך הכובע עם רשת על הפנים, ומטריה גם להחביא את עצמה. כל הגויות! עכשיו תשאלנו, אז מה את באה לחוף הים ככה? בשביל מה? תשבי בגינה בבית. במילה לא יכולה לשחות עם הסמלה הזאת. התפלו! איך הם היו נכנסות לשחות? בתוך הים היו שמים קרונים, קרון, כמו חדר, שהיו רותמים אותו לאיזה... לאיזה אוטו, לסוס, והוא היה מביא את זה לים, מכניסים את זה בתוך המים עם דלת, כמו מחסן, שיש לך מחסן מאחורי הבית, כזה דבר, משיבים אותו בתוך המים, והאישה הייתה נכנסת פנימה, פותחת את הדלת, היה לה מתלים, מורידה את הבגדים, שמה, תולה את הכל, שוחה בתוך הזה, הכל מוקף בחומה, אף אחד לא רואה, שוחה קצת במים, מתלבשת, מתנגבת, יוצאת, כאילו לא קרה כלום, חזרה לחתונה.
ממסמלת חתונה. זה היה הגויות לפני 120 שנה. אז תאר לך מה זה היה יהודיות. הגמרא אומרת שהייתה שכונה, כולם היו גרים במשהו כמו קרמלית כזאת, זה היה בצורה של חטא, ובאמצע היה מבוי כזה, היה איפה שכל השכנים מכנים את הגמלים ואת החמורים, לא היה מכוניות, אז איפה תשים עכשיו את הגמל? אז שמים את זה, תדמיינו לכם עכשיו בתים בצורה של חטא, נגיד ארבעה בתים ועוד שלושה בתים ועוד ארבעה בתים, נכון? בצורה של חטא. ומה יש בצד הפתוח? זה כניסה לרשות הרבים, אם אתה רוצה, ככה זה היה בנוי. עכשיו ברחבה, שהיא בצורת ריבוע, נכון? ברחבה היו תרנגולים, היו חמורים, סוסים, והילדים שחקים, זה מה שהיה. ככה היה העולם. עכשיו, אישה רוצה לעשות כביסה, אין לה מכונה של 3,000 דולר, לוחצת שני כפתורים, הכל נעשה לבד, מתייבש לבד, והיא בוכה לבעלה. משה, איזה חיים קשים יש לי. זה לא היה ככה. אז שהיו רוצים לעשות כביסה, צריכים ללכת לנהר, לאגם. היו שמים את כל הכביסה בסל על הראש, או על הכתף, והולכים את כל האגם, לפעמים זה עלייה, לפעמים זה ירידה, או בחזרה זה עלייה עם כל הכביסה שהיא כבר רטובה, היא כבדה, עבודת פרך. אתה צריך עכשיו לעשות כל הכביסה, אתה צריך להחזיר את זה הביתה, לתלות את זה, זה היה יום עבודה. אז הגמרא אומרת, עכשיו אישה רוצה לעשות בור, במבוי, בשכונה, בור, עושים בו טיח, להביא מים מהאגם, פעם אחת, למלא אותו במים ולעשות שם כביסה. אבל כל דבר שאתה רוצה לעשות, אתה צריך לבקש רשות מהשכנים, זה חצר משותפת. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, כמו בבניין מגורים, להבדיל. האם האישה הזאת שלא ביקשה רשות, עשתה בור, עשתה כביסה, האם היא צריכה, האם זה גזל או לא? הרי אם עכשיו היא דוגמה, תשים שם דוכן ותתחיל למכור דברים. אז זה גזל, היא גונבת את המקום של השכנים ועושה בעצמה שימוש פרטי. צריכה רשות. אם היא חפרה בור ועושה כביסה שם, האם היא צריכה לבקש רשות מהשכנים? לא. או שהיא יכולה לעשות ואין בעיה? התשובה, ודאי שהיא יכולה לעשות. למה? יעלה על הדעת שאישה יהודית תלך לנהר איפה שעוברים גויים על סוסים? עכשיו אתם מבינים איך הם היו לבושות, כן? כמו אוהל. כולה מחוסה מכף רגל ועד ראש, לא כמו היום, אופנת פריס, יעני חרדית. זוג עקבים, שני אפרונות, ככה, בגודל של מגדלי התאומים. וחציות כאלה צמודות מעל הברך שבקושי יכולה לקום. משה, תעזור לי לקום. למה את באה עם כזו חצאית? תעזור. היא לא יכולה לקום אפילו מראות שזה צמוד. והכל הצגה, והכל צמוד, והכל שקוף, והכל בדים שאסור ללבוש. ויעני דתייה עם פעד הרצפה, ויעני דוגמנית מפריז, ועוד היא חיה באיזה דמיון שהיא צדיקה. עד שתראה לתמונה של סבתא שלה, בואי תראי אותך ואתה, אז היא תגיד, וואו, וואו, קצת הגזמתי. כן, קצת הגזמתי, כן? בכל אופן, אז הגמרא אומרת, מה, יעלה על הדעת שאישה יהודייה תלך לעשות כביסה, תתכופף, ככה באגם ויעברו שם גויים ויסתכלו עליה? איך יכול להיות כזה דבר? לכן בכלל אין אופציה אחרת, בטח שתעשה, הבנתם את הרמת צניעות שהייתה? אז נחזור לעניין. אז תחשבו רגע באיזה מצב אנחנו חיים עכשיו. התורה אומרת לך, לפני הסוף, אלה השתלטו על הכל, הצאצאי הערב רב. הגמרא עכשיו מתחילה לתת לנו רשימה מה יקרה. א', הגמרא אומרת, בעקבתא דמשיחא, בימים שלפני משיח, בזמן של משיח, יהיה מציאות בעולם שהחוצפה תסגה. כל בן אדם עז פנים. אפילו האנשים הטובים עזי פנים. אתה בא קצת מעצבן אותו, וואו, מתפרץ עליך, הורג אותך. פני הדור כפני הכלב. מכל החיות, את מי בחרו? דווקא את הכלב. למה? יש חזיר, יש נחש, יש חיות אחרות. למה דווקא נתפלו לכלב? יש כלבים חמודים, כלבי שעשועים. יש כלבים יפים, עיניים כחולות, יש כלבים יותר יפים מהאנשים. למה דווקא פני הדור כפני הכלב? מלך חזיר הוא תמיד מכוער. אז היו אומרים פני הדור כפני החזיר. למה דווקא כפני הכלב? למה חזיר? אם עכשיו יבוא לך חזיר ותיתן לו ביתה לפרצוף, מה הוא עושה? הולך מסתובב, אבל וחפוי ראש והולך. לא נובח, לא צועק, לא עומד על שתי רגליים, לא קופץ על הגדר, שום דבר. קיבל את הביזיון והלך. כמה שהוא חזיר ואוכל בזבל, וכל היום אוכל וישמין כמו לא יודע מה, ומתפלש בבוץ,
מגעיל כן, אבל לא אספנים. כל שאר החיות, תן לגמל סתירה, תן לסוס סתירה, כולם, מקסימום יצעקו מכאבים, זהו. שום דבר הם לא עושים. כלב, אתה רק הולך לידו, יש איזה וילה ברחוב, יש, הוא עכשיו הוא ליד הגדר, אתה הולך במדרכה, לא מסתכל עליו בכלל, רק הוא רואה מישהו הולך, קופץ על הגדר, רוצה לרצוח אותך, רץ, נובע, אם אתה עושה לו ככה, בכלל, שלוש שעות הוא ינבח. זה מה שהחכמים אמרו, ככה יהיה העולם. אתה תגיד איזה משהו שלא מוצא חן בעיני מישהו, רוצח אותך באינטרנט שבועיים. מציע לך סיפורים, עלילות, וככה, וזה, למה? כי זה אחד הכללות של הדור. אז תזכרו, בואו נעבור אותם אחד אחד. דבר ראשון, החוצפה תסגה. חוצפה שאין דוגמתה, תראה את הנוער. אתה לא יכול לדבר עם הבן שלך שני מילים. אתה רוצה לבקש ממנו טובה אחת, עזוב את הטלפון חמש דקות. הוא עושה לך פרצופים בשולחן, זה, הוא לא יכול. אין אם לדבר, תחזיר את האוטו שעה כך וכך, אומייגאד, כל החברים שלי, אין אם לדבר, אתה לא יכול, אני מדבר על ילדים דתיים, חילונים זה, יש כאלה באים אליי, הבן שלי מרביץ לי מכות, אומר לי, מה אני אעשה, לקרוא למשטרה או לא, מרביץ לו מכות, קורא לבן שלו בשם שלו, איציק, איפה המפתחות של האוטו? אנחנו צריכים את האוטו, אמא ואני הולכים למסיבת יום הולדת, תיקחו מונית, איפה המפתחות? רועד מהבן שלו, פוחד, מציאות שאנחנו חיים בה היום. אז קודם כל, חוצפה תסגה ופני הדור כפני הכלב. מה עוד כתוב? חוכמת סופרים תסרח. מה שהרבנים מדברים, כותבים וזה, לא רק שהם לא רוצים לשמוע, אלא זה סירחון בעיניהם. זה כמו שאדם בורח משירותים, ככה הם בורחים מהתורה. לא יכולים לראות דרשן אחד, אין דרשן שהם לא מלכלכים עליו. כל דרשן שיגיד, מחלל שבת מות יומת, ישחטו אותו שבוע בתקשורת. אחד שיגיד, נישואי תערובת, כמעט כל עם ישראל מתחתן עם גויים, גזען, נבל, מנובל, מרל התחתן עם גויים. כל מה שתגיד, תגיד, מצעדי תועבה, אנשים סוטים, איבדו צלם אנוש, אפילו חוקי הטבע כבר לא מעניין אותם, איזה מילים יש להם, חשוך, זה, כל מה שאתה מדבר, שופכים עליך טונות של בוז. זה כתוב, זה לא היה. תשאל סורים שבאו מסוריה, אם פעם, אי פעם מישהו ביזה חכם בסוריה, או בעיראק, או בפרס, או בתימן, או אפילו באירופה. כולם, אתה יודע, אתה היום בא לחלבי, שהוא בכלל לא דתי, לא שומר מצוות, הביזנס שלו פתוח בשבת אפילו. אתה בא אליו, אתה אומר לו, אני מביא אליך איזה חכם, ראש ישיבה. רק בא אליו החכם, איכשהו ככה, חילוני. חכם, חכם, תפדל, חכם, אתה יכול לקחת אותי? לא, אני אקח אותך, לא, לא, תן למשרת שיקח אותי, לא, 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 אני אקח אותך, כבוד הרב, פותח לו את הדלת וזה, ובדרך כלל גם ניתן לו צ'ק. למה? זה נשאר במסורת שלהם. אתה בא לארץ, רואים חכמים, תבייש לך, מקללים אותך, זה דברים כמו בשכונה, כאילו זה חבר שלהם, אין להם כבוד לתורה, לא אכפת להם כלום. מעריכים אנשים שאין להם גרם של שכל, בחיים שלהם לא פתחו ספר, הם הגיבורים שלהם, איזה כדורגלן, איזה דוגמנית, איזה כל מיני סוטים בטלוויזיה, אלה הגיבורים שלהם. בא איזה חכם ענק שלמד 80 שנה תורה בקדושה, כל החיים שלו קדושה ויושר ואמת ועזרה לציבור, בשבילם הוא זבל גמור. זה מציאות, לפני 2000 שנה מי יכל לכתוב כזה דבר? אתם יודעים, לפני 2000 שנה היית אומר חכם, אנשים היום מתעלפים. מה זה, אתם יודעים איזה כבוד היה לחכמים, לתורה? מי יכל לחלום לפני 2000 שנה לכתוב כזה דבר שיגיע היום שהחוכמה של הרבנים תשרח בעיני העם בכזו רמה? אחר כך כתוב, יראה חטא ימאסו. אלה שיש להם יראת שמיים, אוף, קיצוני, פנאט, נמאסת עלינו כבר. בן אדם עכשיו רוצה לחזור בתשובה, מי ממרר לו את החיים? ההורים שלו. ההורים שלו מראים לו את החיים. תביא לי לדבר עם הרב שלך. הוא נהיה משוגע, הוא פנאט, הוא לא אוכל מהאוכל של אמא שלו. מכילה, אבל איך הוא יוכל? הכלים לא כשרים, הבשר לא כשר. איך אתה רוצה שיוכל? הוא היום שומר מצוות. מה, זה איזה מין דת זאת? אין להם גרם של הבנה. אז ממילא את כל העזות וכל החוצפה, כל הזמן מלחמות. מי יכל לחשוב על כזה דבר לפני 70 שנה? קל וחומר לו לפני 2000 שנה. בן לא מתבייש מאביו. מה
אני מסיים את הצבא עוד שבועיים, נו, ואני נוסע לטיול, לאן? עם אבא שלי, לאן? לאמסטרדם. המבין יבין. אבא שלו נותן לו טיול לגיוס, האבא הפלגמט שלו. הבנתם? או שמעשן עם אבא שלו סמים. יושבים ביחד, רואים כדורגל, מעשנים גרס ביחד. אבא והבן שלו מעשנים סמים. אני, שהייתי ילד, היה אחד מעשן סיגריות בכל בת ים, בגן 14, בכיתה ח'. כל העיר האדם מנו. ולא היינו בני ברק ולא מהשערים, בת ים. כל העיר האדם מהבחור הזה. כולם ידעו שהוא מעשן בכיתה ח', לא היה אף אחד שאיז לעשן סיגריות. זה היה ביזיון, בושה נוראית. ילד בכיתה ח' יעשן סיגריות? אלה שהיו רוצים לעשן, הולכים מתחבים וזה, זה כן. אבל ככה ברחוב, בבית ספר, יושב בספסל ומעשן, המורים רעדו ממנו. כל הורה אמר לאבא שלו, לבן שלו, תיזהר מהבן אדם הזה, תרחק ממנו. הוא היה בא לשחק כדורגל, כבר היו משחקים. איך שהוא היה מגיע, נו, נו, איפה אני נכנס? ישר היו שניים, שלוש מתנדבים מהפחד. כך, כך, שחק. רעדו ממנו. זה ראי שאין סיגריות. היום אתה בא, השם ירחם, מה אנשים מעשנים בגיל הרבה יותר צעיר ממנו, ואיזה כדורים, ואיזה הזרקות, ואיזה דברים נוראים. כל בן אדם שני מלא בקשקושים כמו ילדים חסרי שכל בגן ילדים. אנשים בני 40-50 עושים כל מיני קרחות, כל מיני קשקושים על הפנים, כל הפנים של, כל הגוף שלהם קעקועים. גרם של שכל אין להם. אדם עם שכל עושה קעקועים על הפנים, כל הגוף. אני שואל אתכם. אולי אני הלא נורמלי. האמת, אני כבר לא נורמלי, כי אם כולם עושים קעקועים ואני לא, אז אני לא, הם הנורמל ואני לא. אבל אם זה הנורמה, אני מעדיף להיות לא נורמלי. בדור שלנו, ציון, אנחנו שהיינו ילדים, מישהו היה לו קעקועים? חוץ מכמה עבריינים בבית סוהר, שהיה להם כמה נקודות וזה. מי היה לו? מי היה מעז לעשות קעקוע? ואז, שלוש נקודות. זה העבריינים, היה להם שלוש נקודות. מי שהיה בבית סוהר. זהו! מי היה לו קשקושים? כל ילד מלא בקשקושים. וזה לא מפסיק. עושה אחד, למחרת עוד אחד, עוד אחד. זה אדיקטר. כל הגוף שלו. זה כמו סם. למה? מה יש בזה? כי זה נהיה הסטייל של הג'נרשן. אבל זה מכוער. מילא היה יפה. מילא אחד עשה איזה ציור יפה באיזשהו מקום. איך הרומים שירו את זה? ציור. הולכים הרומים שירו את זה. הציורים זה בדיוק הנקודה. למה בארץ היום כל אנשים עושים סבתות? זה כבר נהיה טרנד. אז זהו, אז זו המציאות, רבותיי. אתם רואים שכל מה שכתוב, כתוב, בת קמה באימה, קלה בחמתה, היוקר יאמיר, תראו איזה מחירים כל דבר. אנשים מסכנים, עובדים שתי עבודות בארץ, לא יכולים לשלם את החשבונות אפילו. איזה דברים, אתם יודעים, היה לי השבוע איזה בחורה אחת מהארץ, שהיא סיפרה, שהיא הייתה צעירה, היא גזלה כסף מאיזה מקום מסוים. מאיזה משפחה מסוימת שהיא הייתה הולכת אליהם. שאלתי אותה כמה הכל ביחד גזל. היא אומרת, לא יודעת, אולי הכל ביחד $500. פחות מ-2,000 שקל. זה בתקופה מצטברת. ומה? אני לא יודעת איפה הם, ואני לא יודעת איך למצוא אותם, ועכשיו אני חזרתי בתשובה, אני סובלת מזה שיש לי גזל ביד. מה אני אעשה? אז מה כתוב במקרה כזה? אתה גזלת ממישהו ואתה לא יודע ממי, או שאתה לא יודע איפה הוא, אין דרך להשיג אותו. צריך לעשות צדקה בזה לצורכי רבים. אמרתי לה, אין בעיה, במקרה הזה, תעשי צדקה לצורכי רבים. מה יכול להיות יותר טוב מרבים לתת להם דיסקים של תורה שישמעו, שיחזרו בתשובה, לטובת אותה משפחה שהם גם ככה חילונים, והם בדרך כלל כנראה לא נותנים להחזרה בתשובה כסף, לפחות יגיעו לשמיים, יהיה להם כמה מיליוני מצוות, מזה שאנשים שמעו דברי תורה. בקיצור, היא שלחה את הכסף אחרי יום, יום. היא שולחת לי תמונה, אני יכול להראות לכם את זה, יש לי את זה, שהיא במינוס 3,000 שקל בחשבון. אז אני אמרתי לה, אני לא מבין, מה היה כל כך בוער לך אתמול לשלוח את הכסף? היא בחשבון אחר, היא במינוס 3,000 שקל. אני לא מבין מה. קודם כל, איך נתנו לך לשלוח את הכסף אם את בכזה מינוס? היא אומרת, לא, אני שלחתי את זה מהחשבון ההוא, וגם שם לא נשאר כלום. אין לאנשים מה לאכול, אבל יש לה יראת שמיים. אמרתי לה, אבל מה הבעיה? אז היית נותנת את זה קצת קצת. תני, אני אחזיר לך את הכסף. לא, לא, מה פתאום? יש לי הקלה ששילמתי את זה וזה. אין לה...
היא עובדת, ובעלה עובד, ואין לאנשים כסף לגמור את החודש. יש איזה 10% עשירים כקורח, עוד 10% ברמה סבירה, עוד 10% בינוניים, ו-70% על הרצפה. מינוסים פה ומינוסים שם, ועיכולים בחשבונות, ועיכול על הבית. זה המציאות. וזה גם כתוב. היוקר יאמיר, יהיה מפלציה, ואנשים לא יוכלו לחיות. יהיה מצב כזה, ככה המציאות. וכל זה כבר התקיים. ובסופו של דבר הגמרא מסיימת, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. תזכרו את הסוף. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אביא אתכם בעל כורחכם למצב שכל מי שתליתם בו תקווה יתמוטט אחד אחרי השני. אם זה הממשלה, לא יהיה ממשלה. אם זה הצבא, הפלחים הערבים ינצחו שם ויתנו סתירות, בחורות ייתנו סתירות לחיילים, והם יעמדו שם כמו מסכנים בגלל שהבגץ מאיים עליהם שלא יעשו שום דבר, ובאים כל מיני מנובלות ונותנים להם סתירות ומקללים אותם, והם עומדים ככה, מקבלים ביתות, וכל העולם רואה את זה. אז ברוך הוא מראה לך, הצבא שאתה כל כך זוגד לו, אני אשפיל אותו עד אפר. והממשלה שכל כך זגדת להם, אני אשפיל אותם עד אפר. וכל מי שהוא גיבור בעיניך, הנבחרת, הכדורגל, יהפכו להכי הכי ליצנים בכל העולם. כל מה שאתה זה הגיבור שלך, כולם לא יישאר מהם זכר בסוף. עד שבסוף כולם יגיעו להכרה שאין על אף אחד מי לסמוך, לא על אמריקה ולא על הנשיא, היום הוא איתך, מחר תעצבן אותו, הוא יתהפך עליך, אין על מי לסמוך, אלא מי? על אבינו שבשמיים. ואז מה? אז אנשים יתחילו לחזור בתשובה, יתחילו לשמוע, יתחילו להתחזק, ואז מה יקרה? ברגע שיהיה מציאות כזאת, פתאום תשמע שהמשיח הגיע, ואז כולם יהיו באלם, מה קורה? יורד המשיח מהר הזיתים, תקשורת, ירוצו, לצלם. ואז מה אתם חושבים יקרה? כל זה כתוב בנבואות, אני לא ממציא לכם סיפורים. זה הכל כתוב בתנ"ך. והרבה ממה שכתוב כבר קרה, נשאר רק לסיים את הסיפור. אנחנו קרובים לסוף של הסרט. ואז כתוב, הזוהר אומר, שיצאו, שהצאצאי הערב רב ישמעו שהמשיח הגיע, יתאחדו כולם, ויצאו לצאת במלחמה נגד המשיח. שמעתם? יבואו אלפים של שמאלנים, שונאי דת, אוהבי מצעדי תועבה, כל הסוטים, כל אלה שרואים את הדת מבחינת איום קיומי, שמבחינתם הדת זה יותר גרוע מהחמאס. אם יגידו לו עכשיו תלחץ על הכפתור הזה, לא יהיה יהדות בישראל. תלחץ על הכפתור הזה, לא יהיה פלסטינאים בישראל. על איזה כפתור הוא ילחץ? על הדת. בלי שאלה בכלל. זה חצי מהעם, רבותיי, שיהיה לכם ברור. זה כל אנשי מרץ, זה כל התומכים של יאיר לפיד, כל התומכים של אביגדור לימרמן, תעשו את החשבון לבד. זה חצי מהעם. יגידו להם, יש לחיצה על הכפתור הזה, אין חרדים, ואין יהדות, ואין תורה, ואין יותר ישיבות, ואין יותר בתי כנסת, ואין מקווה, ואין יותר גט לאישה. חופשי, מדינה של גויים. או לוחצים פה ואין מחבלים יותר, אין ערבים במדינת הקודש, כולם יצאו, קמו ועזבו. על איזה כפתור ילחצו? חצי מהעם ילחצו שלא יהיה חרדים. אלה אותם האנשים שישמעו שהחרדים מדברים שהגיע המשיח, יצאו להילחם בו ברחבת הכותל. תחשבו מה הולך להיות שם. יבואו מכל הארץ. עכשיו אני שואל, בזמן שזה נכתב בזוהר לפני 2000 שנה, איך אפשר היה להביא תוך כמה שעות את כל שונאי הדת בארץ לכותל? איך? לא היה טלפונים אז, לא היה פייסבוק, לא היה רשת חברתית, לא היה כלום. איך? איך יבואו כולם ילחם בו? איפה תמצא אותם? אין טלפון, אחד גר פה, אחד שם. איך תביא עכשיו את כולם תוך... תראו מה זה נבואה. אומר לך הזוהר, יבואו כולם להילחם במשיח. מסתם יבואו מילואימניקים עם נשק, ויבואו אנשים סכינים, ומה לא, אקדחים. יבואו כולם ילחם בו. ואז הוא יתחיל להגיד פסוקים, וכתוב שבהבל פיו, הבל זה כאילו ההדף שיוצא לך מהפה, בהבל פיו הוא שורף את כולם. כולם עולים באש. כמה יהיו שם? רק השם יודע. השם יודע מי בוגד, מי ערב רב, מי לא. לא כל השמאלנים עם ערב רב, שיהיה ברור. יש כאלה סתם תמימים, שטפו להם את הראש באוניברסיטה או בבית ספר.
תביא אותם אליי 10 דקות, אני מיישר להם את כל הראש, מוכיח להם, מראה להם, על המקום, הנה, תראו דרשה שעשיתי אחרונה בארץ, בסבב האחרון. זה היה בבית, זה נקרא ערב עם חברים, חברי ילדות שלי. הזמינו עוד חברים, ישבנו ככה כמו פה, דיברתי שם 3 שעות. אחד קם לי שם, אומר, זה היה לפני הבחירות, ממש כמה ימים לפני הבחירות זה היה. אחד קם לי שם, אומר, אני מצביע גנץ. אתם יכולים לראות את זה, זה מוקלט ביוטיוב. אמרתי לו, גנץ זה גם לפיד. גנץ זה מלחמה ביהדות, זה מלחמה בקדוש ברוך הוא. תשמע, ביבי ככה והוא ככה, כל מה שהוא שומע בתקשורת. תראו מה, 5 דקות דיברתי, 5 דקות. אמר לי, וואלה, אני מתבייש. אני מצביע שס. תוך 5 דקות הפך מיאיר לפיד לשס. נתתי לו 4-5 הוכחות מה הולך להיות איתם, מה התוכנית שלהם לגבי הדת, לגבי היהדות, לגבי נישואי תערובת, לגבי מה שיהיה עם הילדים, מה הם יעשו מהמדינה. הרי הם גם עכשיו אמר לי איזה אחד שיש איזה תוכנית עכשיו שבוחנים כל מיני זמרים. כל אחד רוצה להיות היום זמר מפורסם, כן? זה החלום של כל ילד. אומר לי, אתה לא תאמין איזה בושה. אחד אנחנו סיפר לי עכשיו מארץ, אומר שהיה השבוע שם, הביאו אחד שהוא זמר, ובא עם 2 אבות, כמה ילדים מאומצים, אומר מי אבא שלך? אומר זה, ומי זה? זה גם אבא שלי. כבר אין להם בושה, ואיך הם משבחים, אומר לי, אתה צריך לראות איך הם משבחים אותם, איך מתחנפים אליהם, אתם גדולים, אתם נותנים לנו השראה, כל אלה, שיבוא המשיח, אלה האנשים שלא יוכלו, הם יגידו, מה, החרדים צדקו, יש כזה דבר משיח? מה זאת אומרת? מה, עכשיו יהיה פה מדינת הלכה? כנראה זה ליברמן בראשם יבוא. תראו רק כמה שאנחנו בעם בורים. זה בן אדם כבר 30 שנה פוליטיקאי, לפחות. כבר היה צריך לקבל טיפה שכל אחרי 30 שנה. עשה שלטים בכל הארץ, במו עיניי ראיתי, כן למדינה יהודית, לא למדינת הלכה. תשאלו את השוטה הזה, מה עושה את המדינה היהודית אם אין הלכה? מה זה יהדות? יהדות זה הלכה של התורה. זה כמו להגיד, כן בן אדם, אבל בלי לב. אז מה זה? אז זה מת, מה? כן חי, אבל בלי הלב. זה משהו בסגנון, טיפשות מהדרגה הראשונה. אז נראה לך איזה מנהיגים ליצנים. שולטים בנו, כמו שנאמר, עבדים משלו בנו. פורק אין מי אדם. אתה לא יכול לעשות שום דבר, הידיים שלך כבולות. אתה תלמיד חכם, גאון, ואתה צריך לקבל פקודות מהבור ועם הארץ הזה שלכתוב בעברית בלי שגיאות הוא לא יודע. תביא את אביגדור ליברמן הזה אליי, שנקרא דף ברמב״ם. אם הוא קורא בלי טעות בכל מילה, אני נותן לכם פרס. לקרוא לא יודע. זה ניהל את כל הצבא. זה רוצה להשמיד את עם ישראל, להשמיד את היהדות. שימו לב, כבר 2 בחירות, הוא דופק את הבחירות, בגללו עוד פעם יש, הוא יכל ללכת ולעשות, מה, אני לא אוהב חרדים, לא אוהב, בסדר, אין ברירה עכשיו, אני אשר ביטחון, נלך עוד 4 שנים, מה נעשה? שום פנים ואופן, השטן נכנס בו, לא ייתן שהחרדים ישבו בממשלה. הבנתם? חוק הגיוס, ממתי אכפת לו חוק הגיוס? היית שר ביטחון, לא דיברת על זה כלום. 4 שנים, מה? לא שמענו מילה על זה. מה קרה? פתאום נכנס בחשד. הכל זה אינטרסים. הכל זה אינטרסים. רבותיי, חוץ לזה שתדעו עוד משהו שמישהו אמר לי מבפנים, יש הרבה פוליטיקאים שהם נסחטים. יש עליהם אינפורמציה וסוחטים אותם. זה הרבה לא יודעים. פתאום אם תשים לב שפוליטיקאי הופך את האור שלו בצורה קיצונית, בדרך כלל זה בגלל סחיטה. או שתפסו עליו איזה סרטון שמאיימים עליו שיפרסמו את זה והוא מת מבושה שהילדים שלו לא יראו את זה או אשתו לא יודע מה ההורים שלו הוא מת מבושה זה מה שעושים היום הנבלות האלה שולחים בלשים וחוקרים ומקליטים שיחות ויושבים עם אוטו מול הבית שלך עם איזה מיקרופון מרחוק ומקליטים אותך ומחטטים לך בזבל איך שהם עלו עליך על משהו אומרים אין בעיה אנחנו לא נלשין כלום לא נעשה כלום אבל מהיום והלאה אתה מקבל מאיתנו פקודות זה מסביר איך אריק שרון פתאום נתן את גוש קטיף לחמאס אחרי שהיה 40 שנה ימני מספר 1 בארץ. זה היה בגלל היוונים. הבנתם מה אני אומר? זה בדיוק. אז זה פתאום, איך יכול להיות? מה, בן אדם ש40 שנה נלחם בהם בלי פשרות במחבלים וזה פתאום נתן להם את כל גוש קטיף לחמאס? איפה נשמע כזה דבר? גם לא לחצו עליו העולם.
כאילו מה, נותן להם מחווה, ומה הם נתנו? כלום. בהסכם שום דבר. בדרך כלל הסכמים, אני אקריב, אתה תקריב. כלום הם לא נתנו. תראה איך הפרחה, התקשורת הפכה את עצמה, ברגע שהוא הלך שמאלה קצת. כן. ברור, ברור. אז מה אני מראה לכם? שזה עולם השקר, לא יעזור שום דבר. אנחנו, בתור היהודים הפשוטים, שרוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, לעשות את רצון השם, אנחנו צריכים קודם כל לדעת לא להתפעל. מצד אחד זה מה שאתה רואה את החורבן בארץ ואת כל השמאל השתלט וכל מה שקורה, נכון שזה כואב, זה טבעי, אבל אל תשכחו, איך אומרים החילונים, צוחק מי שצוחק אחרון. ולנו יש נבואה, ולא יעזור שום דבר, מה שכתוב זה מה שיהיה. זה יקרה, וזה יקרה גם הרבה יותר מהר מה שאתם חושבים, ושזה יקרה, השאלה העיקרית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אנחנו לא צריכים לשמוח בנקמות. גם שם האויבים נופלים, אל תלך לעשות מסיבות עכשיו. קיבלו את מה שמגיע להם. אבל אנחנו דבר אחד צריכים לשאול את עצמנו. האם אנחנו נהיה בצד הנכון או בצד הלא נכון ביום שזה יקרה? ואני אומר לכם כמה דברים לסיכום. מי שמחלל שבת, אין לו שום סיכוי. כלום. אפילו לא 1% להינצל ביום שיבוא המשיח. שום סיכוי, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח, ככה כתוב. מי שעובד עבודה זרה, אין לו שום סיכוי להינצל. יש דברים שאין עליהם עוררין. אתה ככה או ככה, אתה במצב חמור מאוד. אבל לא רק זה, גם מי שנפטר, נגיד עוד לא בא משיח, נפטר בתור מחלל שבת, אם יש לו מזל, ישלחו אותו עוד פעם בגלגול, כמו רובנו, שאנחנו גלגולים הרי, אז הקדוש ברוך הוא שולח אותך עוד פעם לתקן את מה שעוד לא תיקנת. אז מה שקשה לך, זה מה שאתה צריך לתקן. היום יש הרבה בעלי תשובה, הם בבחינת pick and choose. אתם יודעים מה זה pick and choose? יש רשימה של מטלות, הם עוברים עכשיו, זה מתאים לי, אני אעשה. זה לא בשבילי, זה... אז הוא בוא, מה, שבת, יאללה, מתאים, קידוש, באים לבית כנסת, כל החבר'ה מתאים. נו, מה עוד? עבודה זרה, אני במילא לא רוצה לעבוד. תפילין, 2 דקות בבית, מה ביג דיל? לא, לא, תבוא למניין, מניין זה פי 1,000 יותר טוב. אז לא, מה, אני אקום ב7? מה? לא בשבילו, קם ב10, 11 הוא גומר להניח תפילין. יש אלפים כאלה, בעל התשובה. מצד אחד שומר שבת. אבל הולך עם ג'ינסים עם חורים, כל הבגדים שלו חורים, הזה וזה, אבל ריבונו של עולם, אתה כבר הולך עם ציצית, תחליף את הבגדים האלה של הגויים עם כל הקראים. לא יכול. למה? עם כל החבר'ה, והחבר'ה ככה מתלבשים, אתה לא מתלבש כמו הומלס, אתה לא שווה. מי היה לובש בדור שלנו ג'ינסים עם חורים, ברכיים בחוץ? היום משלמים על זה פי 5 יותר היום. אתה בא, ג'ינס חדש, $20. דיר, קרוע לחתיכות, $200. למה? עולם של מטומטמים. עולם שאנשים איבדו את השפיות. עולם, אנשים... עכשיו, גם כשאתה אומר את זה לחילונים, הם תמיד צוחקים על עצמם, זה מדהים. אבל ממשיכים. אומר לי, וואלה, אתה צודק, לא חשבתי על זה. אני אשכרה מתלבש כמו הומלס, אחד אמר לי. אני אומר לו, יאללה, זרוק את זה. לא, שילמתי על זה $200. אז שילמת, אז תמשיך ללבוש, אין מה לעשות זה. אז אני אומר, עושה מצד אחד דברים טובים, מצד שני, עדיין לא יכול להתנתק מהכדורגל, והמשחקים, והכדורסל, והשטויות, ולפעמים סמים גם. לצערן יש הרבה בעלי תשובה, ממשיכים לעשן עם הגיטרה, מעשן, ויש כאלה בכלל, קופצים ככה כמו משוגעים, העיקר גידל זקן. אתם מבינים על מה אני מדבר, כי אתם מסתם רואים את אותם סרטונים ששולחים בוואטסאפ, אתם רואים איזה, עם תפילין ומוזיקה טרנס וכל מיני מסוממים. זה לא, רבותיי, ככה לא חוזרים בתשובה. זה כמובן שכל מצווה שאדם שומר, יש לו עליה שכר. לא משנה מי הוא, אפילו גוי עושה מצווה, יש לו שכר. אישה עושה מצווה שהיא לא מצווה בה, יש לה שכר. קל וחומר יהודי שהוא מצווה, גבר, אז יש לו שכר. זה לא אומר שאם אתה עושה מצוות אתה לא תקבל. תקבל! אבל מה עם האמת? מה עם זה? עדיין אתה ממשיך לראות כמו גוי, להתנהג כמו גוי, לדבר כמו גוי, לקלל כמו גוי. נערים שהולכים לישיבות, תסתכלו על ההתכתבויות שלהם, איזה כללות. הכל הם למדו מהאלה שמשחקים בליגה, כדורסל. כל הכללות שלהם, איך שהם מדברים, מחכים אותם, מתלבשים כמותם, זזים כמותם.
אין להם אישיות משל עצמם. קום ללכת לחכות את חכם עובדיה או את הרב קניבסקי, הם מחכים כל מיני אפסים שלא יודעים בכלל א' ב', רק יודעים להחזיק כדור ולזרוק אותו לתוך הסל. זה מה שמעניין אותם. ככה השחטנו את הנוער, ככה אי אפשר להוציא אותם מזה. כל היום, תראו היום, תעלה על רכבת, תראה מה קורה. הייתי בסין, קיבלתי אלם. לקחנו רכבת לחצות את הגבול, מיליון סינים על הרכבת, כמו סרדינים. לא היה אחד בלי הפרצוף במסך. אפילו סקנים, זה מה שמצחיק, אז לפני 70 ומעלה, גם כן ככה. אנשים עומדים כמו סרדינים הזה. הסתכלתי, לא היה אחד בלי טלפון. כולם עם הטלפון ככה בפנים. איפה שאתה לא הולך? אתה נכנס, כולם מכורים לשטן הזה. השתלט לבן אדם על החיים, כל בן אדם שני, anxiety attack, panic attack, דיכאונות, עצבים, כדורי הרגעה, מתחים, סטרס. תראה, תשאל היום רופא, מה את 80% מהתלונות? אני בסטרס, רעידות כל הגוף, לא יכול לזה, לא מתפקד, הידיים רועדות לי, אני מזיע בידיים. שים לב מה קורה היום. ועדיין לא מתעוררים. ממשיכים הממשלה לעודד זנות ופורנוגרפיה ומצעדי תועבה, ונורא והיום, אתם יודעים מה היום עושים בגני ילדים? עוד מראים את זה בטלוויזיה. גן ילדים מביאים איש שנהפך לאישה, עשה ניתוח. להרצות לילדים בני 5, להגיד שלא חייבים. בארץ, גני ילדים. גן ילדים מביאים עכשיו אחד שנהיה אישה, והוא מרצה לילדים שזה טוב להיות כמוהו. לילדים קטנים, מביאים אותם לגנים. עכשיו יש פסטיגל בחנוכה, שלגיה ושיבת הגמדים. הביאו אחד מהמתואבים הסוטים עם זקן, והוא שלגיה. גבר מביאים בתפקיד שלגיה. הכל מכוון, רבותיי. לבלבל את הגבולות. שלא יהיה כזה דבר. כמו אובמה, מה אמר? תשימו שירותים גם לגברים, גם לנשים. לא רק זה, מי שרוצה להפך לאישה, הצבא של אמריקה ישלם לו. דרך אגב, זה גם בארץ ככה. מי שבזמן הצבא רוצה להפוך את המין שלו למין הנגדי, הצבא משלם לו על זה. זה החוק בארץ. אתם שומעים? אנשים מחכים, יש עכשיו בחור שרוצה להיות אישה, הוא בן 17, הוא מחכה שהוא יתגייס, ואז הוא הולך ועושה את הניתוח, והצבא צריך לשלם על זה, כי הוא רכוש של הצבא. הבנתם מה קורה פה? ולא רק זה, מעודדים גם. אני לא מרגיש שלם עם עצמי בתור גבר, החלום שלי להיות אישה, אין בעיה, נעזור לך, תלך לפה, אנחנו נעשה ככה וזה, במקום להגיד לו חס וחלילה, מה פתאום, הבורא ברא אותך, נהרס העולם, נהרסו, אין יותר גבולות, אין, דרך אגב, היום אתה גם רואה בעצמך שהאנשים האלה שמניתי אותם קודם, אלה שכביכול הם השופטים ואלה ששולטים היום במדינה, את אותם עבירות שהם מכניסים אנשים לבית סוהר, הם עושים על בסיס יומי. לא עכשיו שהם שונים, הם עושים. רק מה, לי יש כרגע את הכוח לשלוט בך. מחר הוא נופל, אז מישהו אחר מפיל אותו, ככה זה עובד. אני אגיד לכם דבר אחד ובזה סיימנו. לפני 3-4 חודשים, יש חבר כנסת דתי בשם סמוטריץ', מגרים אותו? גדול. הוא בן אדם עם ראש על הכתפיים, להבדיל מהרבה פוליטיקאים, לפחות שכל יש לו. והוא גם ימני וגם דתי. וגם הערכים של התורה הם אצלו מציאות, לא רק דמיונות. יש כאלה מסכנים, הם דתיים רק בזמן שהם קוראים. אבל בחיי היום יום, איפה הוא ואיפה הדת? אבל זה בן אדם שאכפת לו מארץ ישראל, אכפת לו מערכים. אז יום אחד נפלט לו איזה משפט שהוא אמר שהוא רוצה להיות שר החינוך, הוא החלום שלו שישראל תהיה מדינת הלכה. מי יצא נגדו? כולם, אבל מי הכי הרבה יצא נגדו? ביבי. ביבי, חזק. ביבי יצא נגדו ובגלל זה לא נתן לו את התפקיד. הוא היה מועמד כבר לתפקיד. עמדו לעשות איתו שותפות. הוא אמר לו, אתה לא יכול להיות. היום הקדוש ברוך הוא גלגל, שימו לב. אלה שביבי רצה להתחנחן אליהם, מה, מדינת הלכה? אל תדאגו, אני לא אתן שיהיה מדינת הלכה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין בעיה. אם הייתה מדינת הלכה, היית יוצא זכאי. כי העדים נגדך הם חללי שבת, והם בעצמם גנבים, והם בעצמם בוגדים. אף בית דין לא היה מקבל עדות שלהם. אז היית יוצא זכאי. אבל אתה רוצה מדינה של סוטים, מדינה של רשעים, מדינה של תרבות יוון, אין בעיה.
לא תהיה מדינת הלכה, איפה ישפטו אותך? בבגץ. הבנת? איך תפרו אותך מכל הכיוונים, זה הביאו עדים, מאיימים עליהם, סוחטים אותם, הנה עכשיו תתמודד עם מה, ככה זה הקדוש ברוך הוא. המן הכין עץ בשביל מרדכי, תעלו אותו עליו. ככה כתוב בתהילים, הרשע זומם להזיק לצדיק, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? החרב שהוא מכין לו, תיכנס בלב שלו בסוף. הקדוש ברוך הוא יגלגל, שזה שבא כביכול לעשות לך רע, הוא זה שיציל אותך. ומה שהוא עשה לך, יבוא אליו. ככה זה עובד, רבותיי. הכל בחיים זה מידה כנגד מידה. אי רצון בעזרת השם, שאנחנו נפסיק לפתוח בפוליטיקאים, נפסיק לפתוח במשטרות, נפסיק לפתוח בצבא, בכל מיני הבטחות סרק, באמריקה, הכל זה בבלט, אבל הבלים. צריכים להבין, אין עוד מלבדו. כך אומר החיים מוולוז'ין, בן אדם בשעת צרה, סגור את עצמו עכשיו לבד ויצעק. אין עוד מלבדו, הכל בידי השם. היו רבנים רגע לפני שקרטו להם את הראש, הרוצחים עם מחשימם, אמרו רק תנו לי כוס מים. מה אתה צריך עכשיו כוס מים? הולכים לקרוא אותך את הראש. מה הייתה המטרה שלהם? לברך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם זה שעכשיו הולכים לשחוט אותי, זה הכל בהחלטה שלך, בראש השנה. אני מקבל את זה, זה לא הרומאי הזה, זה כלום, והערבי הזה שרוצה לשחוט אותי, זה כלום. זה אין עוד מלבדו, זה כל אלה שוטים ביד השם. שוט. רוצה שתקבל, פוגע בך. לא רוצה, פוגע בשני, לא בך. ככה זה עובד, מאז ומעולם. לכן, נכון, צריכים ללחם בהם כמויבים, הבא להורגך או שכם להורגו, אבל מי שחושב שנכריע את המלחמה איתם בכוח הזרוע, ועם הצבא שלנו יהיה מתקדם, זה מה שיציל אותנו, אתה חי, מה זה בדמיונות? השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. אני עושה את הכל. אתה רק תחריש, ותתחזק באמונה, תצעק לקדוש ברוך הוא ענה, השם מושיע ענה, ענה השם מצליח ענה, ובעזרת השם ניגאל במהרה בימינו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.